אני זוכר את עצמי, זה היה לא כל כך מזמן. זוכר את עצמי יושב שם בתא הטייס בקצה המסלול, מפעיל מנועים במלוא הכוח. עובר עם מגדל הפיקוח שלי על כל הצ'קליסט להמראה. שם ולוגו אלפא, חזון צ'רלי, יעדים רוג'ר, תוכנית עסקית רות. הכל מוכן להמראה. המסלול הזה שלי. זה היה רגע שהתכוננתי אליו הרבה שנים. והנה פתאום, היי, זה העסק שלי דוהר עכשיו על המסלול. אני זוכר את ההרגשה הזאת שהגלגל הקדמי מתנתק מהקרקע. הנה זה קורה, אני ממריא. אבל בעצם, לא. לקח לי זמן להבין שאני עוד לא באוויר. מבחינת ההרגשה זה לגמרי הרגיש לי כמו המראה. מבחינתי, הייתי בעננים. התחילה תנועה בעסק, לקוחות, חשבוניות, הזמנות עבודה. עד שפתאום קלטתי שאני עדיין על הקרקע. עדיין רץ על המסלול ולא מתקדם לשום מקום. בינינו זה היה משבר גדול לגלות שאחרי כל האנרגיה הזאת שנשרפה, אני עדיין על הקרקע. רק בדיעבד, אני הבנתי שהייתי חייב לחוות בעצמי את התחושה הזאת. התחושה של המראה בלי פואנטה, בשביל לדעת להמריא באמת. זו הייתה חוויה מעצבת. והפעם הראשונה שהבנתי על בשרי את האתגר של עסקים קטנים ובינוניים, שמילת המפתח היא מחירות, מחירות, מחירות. מתוך הניסיון הזה, והלמידה שבאה בעקבותיו, פיתחתי שיטה. מעסק בהרצה לעסק בהצלחה. פיתחתי תובנות משמעותיות וכלים מעשיים. אלו עסקים צריכים מסלול המראה ארוך, ואלו צריכים את המסלול הקצר. מתי ואיך נכון במעמד מול לקוח לפתוח מדפים, ומתי נכון להפעיל את כל המנועים. ומתי להסתפק בחצי כוח. מאחורי עולם הדימויים הזה מסתתר עולם שלם של רעיונות יצירתיים להגדלת המחירות בעסק שלכם. שלום, שמי קובי קייקו ואני הבעלים של חברת KYS ומשמש כמאמן מחירות לעסקים. כמי שמלווה מקרוב עסקים קטנים ובינוניים בשנים הראשונות לחייהם, אני שומע מבעלי עסקים משפטים שחוזרים על עצמם בזמן שמנסים למכור. תן לי לחשוב על זה. אני צריך או צריכה להתייעץ עם בעלי או אשתי. תדבר איתי עוד שבועיים. תשלח לי הצעת מחיר או באימייל. זה קורה לכם? ואז לכם מגיעות השאלות. למה אני לא מצליח למכור יותר? למה הצעת מחיר שאני כותב לא משכנעת לקוח? למה לקוחות עוזבים אותי? ובעצם, איפה אני טועה? אם אתם בעלי העסק הזה, שרץ על המסלול ומחפש עזרה להמריא, אני מזמין אתכם לעצור לשנייה, לקבל את הכלים הכי נכונים למחירות בעסק שלכם. מלאו כאן את הפרטים, ואני באופן אישי אחזור אליכם. כי בינינו, השמיים הם לא הגבול.